שלום וברכה, אנחנו בסדרה ז' בירמיה שמתחילה בפרק י"ב, פסוק ט"ו. את הסדרה הקודמת סיימנו בדבר חורבן ותוכחה לישראל, אבל השם מסיים את נבואתו בדבר נחמה. והיה אחרי נוטשי אותם, אשוב וריחמתים, והשיבותים איש לנחלתו ואיש לארצו. הקדוש ברוך הוא ישיב אותנו לארצנו. אבל התיקון הזה כמובן תלוי במעשינו. והיה אם למוד ילמדו את דרכי עמי, להישבע בשמי חי אדוני, כאשר לימדו את עמי להישבע בבעל ונבנו בתוך עמי. כלומר, אם עם ישראל יחזור ויבנה את עצמו מחדש לעבודת השם, אז ככה הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו לארץ ישראל. אבל אם חס ושלום עם ישראל לא יחזרו לדבוק בהשם, או אז אם במקרה כזה, אז באמת הקדוש ברוך הוא ישאיר אותנו בגלות, ואם לא ישמעו ונטשתי את הגוי ההוא, נטוש ואבד נאום אדוני. כעת אנחנו מגיעים לציווי לירמיהו לעשות מעשה תמוה, מעשה שיש בו לימוד לעם. בכל המעשים הללו יש מחלוקת פרשנים וגם כאן, האם המעשה הזה הוא לא קרה בפועל, אלא היה אך ורק במראה הנבואה, כמו שהרמב"ם סובר לאורך כל הקו, או שהוא היה בפועל, כמו שרוב הפרשנים מסבירים. הרמב"ן אומר שכשיש מעשה סמלי, זה לא בא לומר שהנבואה כבר נוכחת במציאות, התהליך כבר התחיל. כה אמר אדוני אליי, הלוך וקנית לך אזור פשתים, ושמתו על מותניך ובמים לא תביאו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מצווה את ירמיהו לקנות אזור, כלומר חגורת פשתים חדשה. אזור פשתים בדרך כלל נלבש על ידי כהנים, והוא בדרך כלל היה בצבע לבן, ואחרי שתשים אותו על מותניך, אל תחבס אותו במים. המלבים מעיר שאת האזור שהיו נוהגים לחבס באופן תדיר, בגלל הצבע הלבן שלו והעובדה שהוא מיהר להתלכלך. ויקנה את האזור כדבר אדוני ואשים על מותני. ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור. קח את האזור אשר קנית אשר על מותניך, וקום לך פרטה ותומנהו שם בנקיק הסלע. ואלך ואטמנהו בפרט, כאשר ציווה אדוני אותי. ירמיהו מצווה ללכת לפרט, בדרך כלל כשאנחנו אומרים פרט, הכוונה היא לנהר פרט. כלומר לגבול הצפוני של ארץ ישראל המובטחת, אבל כנראה אצלנו הכוונה לנחל פרט, שהיום נקרא ואדי קלט, ונראה ככה גם בגלל הקרבה הגיאוגרפית וגם בגלל העובדה שלא כתוב נהר, ולכן סביר להניח שזה היה בנחל פרת. בין כך ובין כך הוא מצווה לקבור את האזור בנקיק סלע. ויהי מקץ ימים רבים, ויאמר אדוני אלי, קום לך פרטה וקח משם את האזור אשר ציוויתיך לתומנו שם. וילך פרטה ואחפור, ויקח את האזור מן המקום אשר תמנתים שמה, והנה נשחט האזור לא יצרח לכל. כלומר, הוא הלך ולקח את האזור בחזרה מהמחבוא שבתוכו הוא תמן אותו, והיא ראה שהאזור התקלקל, הוא הזדהם, הוא הפך לבלתי ראוי לשימוש. ויהי דבר אדוני אלי לאמור. כעת השם מבאר את המעשה התמוה הזה. כה אמר אדוני, ככה אשחית את גאון יהודה ואת גאון ירושלים הרב. העם הזה, הרע, המענים לשמוע את דבריי, ההולכים בשרירות ליבם, והלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדם ולהשתחוות להם. והיא כי האזור הזה לא יצלח לכל. כלומר, האזור הוא דימוי לעם ישראל. כמו שהאזור הוא בגד כהנים, הוא בגד מכובד, גם הם ביסוד נבראו כעם בעל חשיבות רבה. אבל בגלל החטאים שלהם הם ייפגעו והתקלקלו. ועובדה שירמיהו מצווה להדק אותו למותניו, כי כאשר ידבק האזור למותני איש, כן ידבקתי אליי את כל בית ישראל ואת כל בית יהודה נאום אדוני להיות לי לעם לשם ולתהילה ולתפארת, ולא שמעו. כלומר, השם רצה להראות שהוא הדביק וחיבר אליו את העם, אבל הם דחו את הקשר הזה עם השם. וכעת יש ציווי לירמיהו לומר דבר נבואה לישראל, אבל הדבר הזה הוא מאוד משונה. ואמרת עליהם את הדבר הזה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כל נבל ימלא יין. נבל זה כלי קיבול לנוזלים מחרר, שבדרך כלל מילאו אותו ביין. אז אם אנחנו נתרגם את הציווי שירמיהו מצווה לומר לישראל, אז הוא מצווה לומר דבר כזה. כה אמר השם, כל בקבוק יין יתמלא ביין. זו אמירה משונה, הרי ודאי לא נשים בנבל יין חלב, הרי הוא מיועד ליין. לכן התגובה של ישראל ברורה. ואמרו אליך, ידעו לנו נדע כי כל נבל ימלא יין, כלומר, מה חידשת? ברור שכל נבל ימלא יין. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, הנני ממלא את כל יושבי הארץ הזאת ואת המלכים היושבים לדוד על כיסו ואת הכהנים ואת הנביאים ואת כל יושבי ירושלים שיכרון. עם ישראל מדומים לאותו נבל, וגם הם ימלאו ביין, כלומר הם ימלאו בשיכרון, כלומר בחוסר יכולת
לראות ולהבין באופן ברור וישר את משמעות מעשיהם. וניפצתים איש אל אחי, והאבות והבנים יחדיו נאום אדוני. לא יחמול ולא אחוס ולא רחם מהשחיתם. המלביאים מאיר ומסביר שכאשר בנבל יין היה יין משובח, אז אחרי שהיו מרוקנים את הנבל מהיין, היו מרוקנים את היין מהנבל, היו מנפצים את החרס, משרים אותו במים על מנת להוציא את היין שנבלה בתוך החרס. הניפוץ הזה מבטא את הפיכת הכלי האחד לרסיסים מפוזרים, הוא בא להמשיל את ישראל שבעצם התפזרו לכל קצות הארץ. הוא ממשיך הנביא ואומר להם, שמעו והאזינו, אל תגבעו, כלומר אל תתגאו, כי אדוני דיבר. מה שאני אומר לכם זה דברי השם. כנראה אנשים התגאו על ירמיהו, אמרו לו די חלאס, מה אתה מדבר אלינו? נמאסת. הוא אומר להם אל תגבעו, אל תעופו על עצמכם. אני אומר לכם עכשיו דברי השם. תנו לאדוני אלוהיכם כבוד בטרם יחשיך ובטרם יתנגפו רגליכם על הרי נשף. וקיוויתם לאור ושמה לצל מים ותבישית לערפל. כלומר, תתקנו לפני שהיא מאוחר מדי, לפני שכל התקוות שלכם יהפכו לחושך נורא. ואם לא תשמעו, במסתרים תבכה נפשי מפני גבה, ודמו תדמע ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר אדוני. כלומר, אין פה רצון של השם לנקמה, יש פה רצון באמת לתיקון של ישראל. אם עם ישראל חס ושלום ימשיך ויוביל את עצמו לאובדן, הדבר הזה יגרום גם לשכינה, גם לנביא, לדמעות של כאב על עדר ישראל שהולך ומושחת. וכעת נבואה חדשה. אמור למלך ולגבירה, השפיעו לשבו, כי ירד מראשותיכם עטרת תפארתכם. הרי הנגב סוגרו, ואין פותח. הוגלת יהודה כולה, הוגלת שלומים. כלומר, יש פה נבואה למלך ולגבירה, שהם הולכים לאבד את המלכות, והולכים בעצם להוביל את יהודה לגלות. רש"י מבאר שמדובר פה על המלך יהויכין ואימו הגבירה, שהרי לאחר שהחל המצור לירושלים, אז יהויכין מסגיר את עצמו לידי הבבלים, גם הוא וכל בני משפחתו בעצם יוצאים לגלות, גם הגבירה, גם אימו. אבל אולי מהדברים שנמצאים כאן, הוגלת יהודה כולה, אולי מהמילים הללו משמע שמדובר על גלות צדקיה, כיוון שבעצם רק אחרי גלות צדקיה, אז כל יהודה כמעט כולה יוצאת לגלות. שאו עיניכם וראו הבאים מצפון, כלומר תתבוננו בצבא הבבלי שמגיע מצפון, איה העדר ניתן לך צאן תפארתך. ומה תאמרי כי יפקוד עלייך? איזה תירוץ תתני לעם שאתם הופקדתם על ביטחונו, ולא עמדתם במשימה שלכם? ואת לימדת אותם עלייך אלופים לראש, הלא חבלים יוחזו כמו אשת ילדה. כלומר, המלכים במעשים שלהם הם אלו שהובילו את הבבלים לעלות אל ירושלים, דבר שמוביל את ירושלים לרעוד מפחד כמו רעדה של אישה בזמן לידתה. וכי תאמרי בלבבך מדוע קראוני אלה? אם תשאלי מה חטאתי, התשובה בצידה, ברוב עוונך נגלו שולייך, נחמסו עקבייך. כלומר, אין פה חטא אחד. יש פה ברוב עוונך, יש פה ריבוי של עוונות שבסופו של דבר הובילו לחורבן. היהפוך כושי עורו ונמר חבור ברותיו, גם אתם תוכלו להיטיב לימודי רע. כלומר, כמו שאדם שחור לא יכול להפך לבן ולהפך, כמו שנמר לא יכול לשנות את צבע עורו, ככה חטא כל כך דבוק בישראל, עד שהם כמעט ולא יכולים לעשות טוב. צריך לומר שירמיהו מאמין שהם יכולים לתקן, לכן הוא חוזר על זה שוב ושוב, הוא הרבה פעמים קורא לישראל לתשובה, אבל הוא רוצה לומר לעם שזה נורא קשה, כי הם ממש טבעו בתוך עולם של חטא. אולי הוא גם רוצה להמריץ את העם לתיקון, אולי הוא חושב שהאמירה שהוא יאמר להם, אתם חושבים שאתם יכולים להיות טובים? אני לא חושב שיש לכם את היכולת. זו אמירה שאולי תטלטל את העם ותוביל אותו לתשובה. בכל אופן, כעת בגלל החטאים שלך, את תגלי ואפיצם כקש עובר לרוח מדבר, זגו הולך, מנת מדייך מאיתי נאום אדוני, אשר שכחת אותי ותבטחי בשקר. כלומר, זה בעצם העונש שתקבלי, שהוא עונש הולם למעשים שלך. וגם אני חשפתי שאולייך על פנייך ונראה קלונך, ניאפייך ומצלותייך, זימת זנותיך על גבעות בשדה, ראיתי שיקוצייך, אוי לך ירושלים, לא תתארי אחרי מתי עוד. כלומר, בעצם הקדוש ברוך הוא יגרום לעם ישראל לבושה, לקלון, כאשר הוא יגלה את כל הזנות שהיא זנתה אחרי עבודה זרה, ולא הלכה אחרי השם. כעת נבואה חדשה, נבואה על בצורת שעומדת לבוא. ואשר היה דבר אדוני לירמיהו לדברי הבצרות. עבלה יהודה ושעריה אומללו קדרו לארץ, וצבחת ירושלים עלתה.
ואדיריהם שלחו צעיריהם למים, כלומר המנהיגים, האדירים, שלחו את הצעירים לחפש מים. באו על גבים, לא מצאו מים, שבו כליהם ריקים, בושו והוחלמו וחפרו ראשם. כלומר, הם הלכו וחיפשו מים בכל הבורות, לא מצאו, חזרו עם כלים ריקים. בעבור האדמה חטא כי לא היה גשם בארץ, בושו יקרים, חפרו ראשם, כי גם הילד בשדה ילדה ועזוב, כי לא היה דשא. כלומר, העיקרים עם ראש באדמה, כיוון שהאדמה לא יכולה להוציא תבואה, כי בגלל שבעצם אין גשם, גם הילד השדה בעצם יולדת ועוזבת את הוולד, כי היא לא יכולה להעניק אותה, כי אין לה שום דבר לאכול, ואלה היא לא יכולה להפיק חלב. ופרעים עמדו על שפעים שאפו רוח קטנים, כלו עיניהם, כי אין עשב. כלומר, חמורי הפרא עולים על גבעות לחפש איזה ירוק למרחוק, לאכול, אבל הם לא מוצאים. וירמיהו שומע את הנבואה על הבצורת הקשה הזאת ועונה, אם אבוננו ענו בנו, אדוני יעשה למען שמך, כי רבו משובותינו לך חטאנו. כלומר, גם אם חטאנו, עשה עמנו טובה למען שמך. העונש הזה של רעב, של בצורת, הוא עונש נורא. הוא ממשיך ואומר, מקווה ישראל מושיעו בעת צרה, למה תהיה כגר בארץ וכאורח נטע ללון? הרי אתה לא מישהו זר שעובר וממשיך, אתה מקווה ישראל, אתה זה שמושיע אותו בעת צרה. למה תהיה כאיש נדהם, כגיבור לא יוכל להושיע? ואתה בקרבנו אדוני, ושמך עלינו נקרא, ואל תניחנו. כלומר, אתה אלוהינו, כמלך שיושב בקרב עמו, יש לו אינטרס להציל את עמו, אנא ממך הושיענו. ראינו כבר בעבר שירמיהו, שהוא מקבל נבואות קשות על ישראל, מיד אחר כך הוא פונה להשם בתחינה. לפעמים לא כתובה התפילה של ירמיהו, אלא רק ציווי השם לירמיהו להפסיק להתפלל, אבל כאן התפילה של ירמיהו מופיעה. צריך לציין שירמיהו לא רואה את עצמו כמי שעומד מבחוץ ומתבונן בחטאי העם. הוא חלק מהעם, גם הוא חוטא. הוא מבקש מהשם לראות את עצמו גם כן כמחובר לישראל. אבל השם דוחה את דברי ירמיהו ומסביר. כה אמר אדוני לעם הזה, כן אהבו לנוע רגליהם, לא חסכו, ואדוני לא רצם. אתה יזכור עוונם ויפקוד חטאותם. כלומר, כמו שישראל אהבו ללכת ולטור אחרי אלוהים אחרים, ככה עכשיו הם ילכו לטור ולחפש מים לשתות. וירמיהו כנראה פורט שוב פעם בתפילה ובתחנונים, אבל השם עוצר אותו ואומר לו, ויאמר אדוני אליי, אל תתפלל באדם זה לטובה, כי יצומו ואינני שומע אל רינתם. גם אם הם יקבעו יום צום ותפילה, אני לא אשמע את התפילה שלהם. וכי יעלו עולה ומנחה, אינני רוצם, אני לא אקבל את העולה והמנחה שלהם. כי בחרב וברעב ובדבר אנוכי מחלה אותם. החלטתי להעניש אותם. ואומר, אדוני אלוהים, הנה הנביאים אומרים להם, לא תראו חרב ורעב לא יהיה לכם, כי שלום אמת אתן לכם במקום הזה. ירמיהו שואל, למה אתה מוסר לי נבואות קשות כל כך? בזמן שלנביאים אחרים אתה מוסר נבואות מתוקות של שלום ואמת. ויכול להיות גם שירמיהו בא ואומר להשם, מה אתה רוצה מהם? אתה נתת להם נביאים שהם אומרים להם נבואות של שלום, וגם אם הם לא נביאי אמת, העם לא יכול לזהות ולדעת מי אומר אמת ומי אומר שקר. והנה באים נביאים ונותנים להם נבואות של שלום, ואומרים לו שהכל יהיה בסדר. והשם עונה לירמיהו ואומר, אדוני אליי, שקר הנביאים נביאים בשמי. לא שלחתים ולא ציוויתים ולא דיברתי עליהם, חזון שקר וקסם ואליל ותרמית ליבם הם המתנבאים לכם. כלומר, כל דברי הנביאים האלה הם שקר. לכן כה אמר אדוני אל הנביאים הנביאים בשמי, ואני לא שלחתים, והם אומרים חרב ורעב לא יהיה בארץ הזאת, בחרב וברעב יתמו נביאים המה. כלומר, עונשם של אותם נביאי שקר יהיה המוות המיועד לישראל, והמוות שהם מכחישים אותו, והמוות הזה יפגע בהם בראשונה. יש פה באמת מציאות שבה ירמיהו מצד אחד מרגיש שהוא היחיד, הוא היחיד שבעצם כל הזמן אומר רע, כל הנביאים מסביב, וכל אלה שאומרים את עצמם, מציגים את עצמם כנביאים, אומרים טוב. אומר לו השם, הם לא נביאי אמת, הם נביאי שקר. אל יבלבלו אותך נבואותם. זו הנקודה הראשונה. וגם הנקודה השנייה, הקדוש ברוך הוא בעצם מצפה שעם ישראל יזהה את נביא האמת. ואיך הוא יזהה את נביא האמת? א', אני חושב שאם אדם רוצה ללך בדרך של טובה, אם אדם רוצה לדעת את רצון השם באמת, אז הקדוש ברוך הוא מוביל אותו באותה דרך. הקדוש ברוך הוא מאהבתו לישראל לא יפקיר אותו ולא ייתן לו לטעות. כמו שחז"ל אומרים, אם לא נביאים הם, בני נביאים הם. כלומר, לעם ישראל לסייעתא דשמיא לדעת ולזהות מהי הדרך הנכונה ומהי דרך רעה. מעבר לזה גם יש דעות אחרות
אצל רבותינו, שבא ואומר שאם אתה מתבונן בדברי נביא, אתה צריך לשאול את עצמך, האם הדברים הללו מתקנים אותי, האם הדברים הללו מגביעים אותי, אם הדברים האלה אומרים הכל בסדר, אתה יכול להמשיך, אז כנראה שזוהי נבואת שקר. והעם אשר הם הנביאים להם, יהיו מושלכים בחוצות ירושלים מפני הרע והחרב, ואין מקבר להם, הם אנשיהם ובניהם ובנותיהם, ושפכתי עליהם את רעתם. כלומר, גם לגבי העם אני אבוא בטרוניה. העם הזה ימות, ויהיה מושלך בחוצות ירושלים, ומרוב המוות לא יהיה אף אחד שיקבור אותם. ואותה רעה שעשה העם הזה בעצם תפגע בהם, שפכתי עליהם את רעתם, כוונה כמובן לרעתם שלהם. והשם מוסיף את כאבו שלו על המכה שעם מביאים על עצמם. ואמרת להם את הדבר הזה, תרדנה עיניי דמעה לילה ויומם ואל תדמנה. כי שבר גדול נשברה בתולת בתמין, מכה נחלה מאוד. כלומר אומר השם לירמיה, זה העם שלי. קשה לי לראות את זה, עיניי יורדות דמעות על העונש הזה שאני נאלץ לתת לעם ישראל. וכעת הוא מתאר את המוות שיוצרים המצור והבצורת. אם יצאתי השדה והנה חללי חרב, אם באתי העיר והנה תחלואי רעב, כי גם נביא וגם כהן סחרו אל ארץ ולא ידעו. ולמרות שירמיהו מתבקש שלא להתפלל, הוא לא יכול להתאפק ופונה להשם. המאוס מאסת את יהודה, אם בציון גאלה נפשך, מדוע הכיתנו ואין לנו מרפא? קווה לשלום ואין טוב ולעת מרפא והנה בעתה. ידענו אדוני ירישנו, אבון אבותינו, כי חטאנו לך. כלומר, אנחנו יודעים את החטאים שחטאנו, אנחנו יודעים את החטאים שחטאו אבותינו, אנחנו מבינים גם את המכה שנתת לנו, אבל למה לא נתת מרפא למכה הזאת? אל תנעץ למען שמך, אל תנבל כיסא כבודך, זכור, אל תפר בריתך איתנו, אל תשכחנו, הרי אנחנו בעלי בריתך. ירמיהו ממשיך בדבריו, אבל אותם נשמע בסדרה הבאה.